החלק הראשון של השיעור ידבר על הקשר בין אינדוקציה ורקורסיה, והחלק השני ידבר על הסיבוכיות של רקורסיה והסכנה מפני שימוש ברקורסיה בצורה לא מבוקרת, בצורה כזאת שתגמור לאובדן יותר מדי זמן מחשב. אבל נתחיל קודם כל עם החלק הראשון, שזה הקשר בין אינדוקציה ורקורסיה. כמה שיותר דרכים נראה את הרקורסיה, ככה אולי מישהו מכם יבין את אחד מהם, יגדיל את הסיכוי להבין את אחד מהם, כי כל אחד אוהב לראות את זה קצת אחרת. אוקיי, אינדוקציה הייתה הדרך שבה ראינו איך מציגים סדרה חשבונית. נניח שאנחנו מסתכלים על הסדרה החשבונית 3, 13, 23, 33, 43 וכן הלאה. אז דרך רקורסיבית, דרך של נוסחת נסיגה לראות את זה, היה לראות מה הבסיס של האינדוקציה A1, אמרנו נניח A1 שווה 3, ואחר כך אמרנו בהנחה שאתה יודע להפיל את הדומינו הזה, איך אתה יודע להפיל את הדומינו הבא? בהנחה שאתה יודע את AN-1, איך אתה יודע את AN? AN ניתן לחישוב על ידי שתיקח את AN-1 ותוסיף לו 10, או באופן כללי איזשהו D. אוקיי? זה ייצוג רקורסיבי של הסדרה החשבונית. אפשר לתת גם נוסחה סגורה, כן? זאת נוסחה, נוסחת נסיגה. למה קוראים לזה נוסחת נסיגה? כי אתה רוצה לחשב איבר על סמך הנסיגה, על סמך המשהו הקודם. אתה יכול לתת גם נוסחה סגורה, כי בוא נראה איך אני מחשב את האיבר הזה. אתה עושה 3 ועוד 10 ועוד 10, הפרש 10, ועוד הפרש בין זה לזה 10, וככה אתה מקבל את זה. זאת אומרת, אם היית הולך N איברים, כמה פעמים היית מוסיף 10? N-1 פעמים. זאת אומרת, שתיקח את האיבר הראשון D, תוסיף לו N-1 פעם, סליחה, קח האיבר הראשון A1, תוסיף לו N-1 פעמים את D, וככה תקבל את AN. והנה נוסחה סגורה. לא נוסחת נסיגה, נוסחה אחת. שלא מסתמכת על העבר, נוסחה שתלויה אך ורק בדברים קבועים, והיא לא רקורסיבית. למה? זאת היא רקורסיבית שאני רוצה לתאר את הסדרה AN, אני מתאר אותה בעזרת AN. היא רקורסיבית, אני בא להגדיר פרצוף, אז אני מגדיר אותו בעזרת פרצוף. נכון, סייז חלקי 2, זאת אומרת לא באותו גודל, אבל עדיין אני רוצה לתאר פרצוף, אני מתאר אותו בעזרת פרצוף. זה רקורסיבי. זה סדרה חשבונית. סדרה הנדסית, למשל, נניח הסדרה 7 כפול 2, 14 כפול 2, 28 כפול 2, 56 וכן הלאה. אתה נותן את האיבר הראשון שלה, ואחר כך אתה אומר, את האיבר ה-N אתה יכול לקבל על ידי זה שתגיד לי מה האיבר הקודם, ותכפיל אותו ב-2, זאת אומרת Q כפול AN-1. במקום להוסיף לו D, הכפלת אותו באיזשהו Q. אוקיי? אז למשל, אם אתה רוצה לקבל את 56, איך אתה מקבל? אתה מקבל את האיבר השני על ידי זה שאתה מכפיל ב-2. אוקיי? אז אתה מכפיל ב-2, מכפיל ב-2, מכפיל ב-2, אז אתה מקבל את 56. זאת אומרת, כדי לחשב את AN, אתה לוקח את האיבר הראשון, כפול Q, כפול Q, כפול Q, כפול Q, כמה פעמים? N-1 פעמים, נכון. כפול Q בגובה N-1. אז יש גם נוסחה סגורה. אוקיי? אז אני יכול לכתוב נוסחה רקורסיבית בשפת C, פונקציה רקורסיבית שמחשבת את זה. אני אשאל, אם הפרמטר N הוא 1, תחזיר את A1, תחזיר את אני יודע מה, 3. אחרת, תקרא קריאה רקורסיבית ל-N-1 ותוסיף את D. לא בעיה לממש את זה ברקורסיה, אם כן נוסחה הזאת עושה את זה בצעד אורדר 1-2, כאן היית עושה את זה בין צעדי זמן. וזיכרון, כי אתה מבזבז גם מחסנית. בואו ניקח דוגמה יותר יפה כדי לממש אותה ברקורסיה, ניקח את הצרט. מה נוסחת הנסיגה של הצרט? נוסחת הנסיגה של הצרט זה A1 או A0 שווה ל-1, זאת אומרת 0 הצרט זה 1, ו-AN מתקבל על ידי N פעמים, AN-1. זאת אומרת, בהגדרת הנסיגה של N הצרט, בהגדרה של AN, אתה משתמש ב-N-1. אתה רוצה להגדיר כמה זה N הצרט, אתה אומר, תגיד לי כמה זה N-1 הצרט,
ואז תוכל לדעת כמה זה אין עצרת. זאת אומרת, בהגדרה השתמשת בעצרת. ואין לי נוסחה סגורה, אלא אם כן אתה חושב שאחד כפול שתיים כפול שלוש וכן הלאה, זה נוסחה סגורה. אבל אין לך נוסחה סגורה, זאת אומרת, בכל מקרה אתה צריך לבזבז זמן אין כדי לחשב את זה. אז זה עצרת. דוגמה אחרת, שעליה גם נדבר היום, זה פיבונאצ'י. פיבונאצ'י, אתה כותב אחד, אחר כך כותב אחד, אחד ועוד אחד, שתיים, אחד ועוד שתיים, שלוש, שתיים ועוד שלוש, חמש, שלוש ועוד חמש, שמונה, חמש ועוד שמונה, שלוש עשרה, עשרים ואחד וכן הלאה. זאת אומרת, כל איבר מתקבל על ידי זה שתעשה נסיגה, שתי צעדים אחורה, תסכם ותקבל את האיבר הבא. אוקיי, אז נוסחת הנסיגה תלויה בשתי איברים מאחורה. איזה איברים לא יכולים לקבל ערך התחלתי? השני הראשונים. זאת אומרת, A0 שווה A1 שווה 1. והחל מאותו רגע, AN יקבל את סכום שתי איברים הקודמים. AN מינוס 1 ועוד AN מינוס 2. יש נוסחה סגורה. שורש 5 פחות 1 חלקי 2 בגובה N פחות ועוד. איזה נוסחה שיש בה את הסינוס של 18 שם, את יחס הזהב. מספרים לא יפים, אבל בסופו של דבר זה הופך להיות מספר שלם, למרות שאתה עושה חזקות של מספרים לא רציונליים. לא חשוב, מה שחשוב לנו כרגע, שיש נוסחה סגורה והיא אקספוננציאלית. זאת אומרת, מסתבר שהתוצאה היא אקספוננציאלית. זאת אומרת, הערך הוא אקספוננציאלי, במהותו. גם הנצרת הוא אקספוננציאלי, כן? במהותו. הערך יוצא שם אקספוננציאלי. אקספוננציאלי, כשאני אומר אקספוננציאלי, אני מתכוון אקספוננציאלי ב-N. אני אומר, לפחות זה גדול, לפחות מ-1.1 בגובה N. זה הכוונה שלי. זה כל מה שאני צריך להגיד פה כרגע. טוב, בוא נתלבש על N עצרת. אתה רוצה לחשב את N עצרת, אתה כותב אינט, ואני כותב את זה סוף כל סוף בשפת C. F אינט N. אמרנו, מה הבסיס של האינדוקציה? n שווה 0. אז אם מישהו בא ונותן לך את n שווה 0, אז מה אתה עושה return? 1. אחרת, אתה עושה return לפי צעד האינדוקציה. מישהו רוצה לוותר על ה-else, שיוותר על ה-else. למה לוותר על ה-else? כי כתוב בו return. אבל שיהיה כתוב לי else, ככה שאני אראה שזה שני cases. אוקיי, אחרת, מה תחזיר? תחזיר! n כפול f של n מינוס 1. אוקיי? לוח מספר 1, an שווה ל-n פעמים an מינוס 1. זאת אומרת, חשב את n מינוס 1, אחרי שתגמור לחשב את n מינוס 1, אני אקח את התוצאה, אכפיל אותה ב-n, וזה מה שאני אחזיר. למה זה פונקציה רקורסיבית? כי אני קורא ל-f מתוך f. אוקיי? אז הנה, כתבתי את זה בשפת C. בוא נריץ את זה. לפני שנריץ את זה, בוא נגיד לכם למה זה נכון באינדוקציה. הנכונות של זה באינדוקציה היא טריוויאלית. נובעת ישירות מההגדרה, הרי ההגדרה האינדוקטיבית. מה אני אומר? אני אומר, נניח ש-F של N עובד עד N, לא כולל N. נניח שהוא בסדר. זאת הנחת האינדוקציה. אוקיי? מה הבסיס של האינדוקציה? הבסיס של האינדוקציה זה n שווה 0. הבסיס הוא בסדר, עבור n שווה 0 זה מחזיר 1. זאת אומרת, אמרתי, הדומינו הראשון נופל. הצעד של האינדוקציה, שאם הדומינו ה-n מינוס 1 נופל, אם fn מינוס 1 בסדר, נניח, fn מינוס 1 זה באמת n מינוס 1 עצרת. זו הנחת האינדוקציה. אז מה מחזיר fn? שווה n פעמים, לפי הנחת האינדוקציה, כפול n מינוס 1 עצרת. לפי ההגדרה, זה n עצרת. משל. אין שום בעיה. אבל זה אפילו מצחיק לשבת ולכתוב הוכחה באינדוקציה. הרי הנה הבסיס והנה הצעד. מה אני צריך לכתוב כאן יותר?
זה מול העיניים, זה כל כך קל, זה מתנה. הרקורסיה מחביאה כבר את האינדוקציה, כי יש לה את הבסיס ויש לה את הצעד. חשבתי בצורה אינדוקטיבית וכתבתי רקורסיה. אין הבדל מבחינה קונספטואלית, אבל באיזשהו מקום יש הבדל מבחינת איך הדברים מתבצעים. ועל זה נדבר עוד רגע. קודם כל, בוא ננסה לראות בצורה של, חלונות איך העסק הזה מתפתח. אני רוצה לחשב את F של 24, F של, סליחה, של 4, בגישת חלונות. איזה גישה כבר ראינו? ראינו גישת אינדוקציה, שבה פוף, בהנחת אינדוקציה הכל בסדר. ראינו גישה של מחסנית, איך הדבר מתממש. דיברנו קצת על הגישה של האנשים הקטנים, שאני אומר, אתה איש קטן, סייר לי עין שמאל, אתה איש קטן, סייר עין ימין, ואני כבר אסתדר. אז גם, בעין הצרט אני יכול להגיד, יש מישהו שיחשב בשבילי את N-1 הצרט, מישהו אחר, זהה לי מבחינת התצורה שלו. והצורה היפה ביותר לדעתי לראות את זה בצורה של חלונות. Windows 95 היום, Windows 95. תדמיין לך שכשאתה קורא לפונקציה, חלון נפתח. חלון נפתח עם הסביבה של, של הפונקציה הזאת, עם המשתנים הפנימיים שלו וכן הלאה. אתה יושב לך בתוך חלון. בתוך החלון הזה יכול להיפתח עוד חלון, שבתוכו יכול להיפתח עוד חלון. בוא נראה בתור דוגמה. אתה השתמשת באמצע איזושהי תוכנית, פונקציה, אני יודע מה, F4 כתבת. מה קורה? נפתח חלון. הנה האייקון של החלון, והנה החלון. בסדר, האייקון של החלון זה הדבר הקטן שכתוב בראש החלון, להגיד מה זה החלון הזה. בעולם הזה, N שווה ל-4. אוקיי? בעולם הזה יש N, שהוא שווה ל-4. זה המשתנה הפנימי היחידי שיש ל-F. זהו. עכשיו אני הולך לתוכנית, לוח מספר 2, ושואל, האם N, בוא נמחוק את כל הדברים המיותרים, האם N שווה ל-0? בחלון שלי לא. N שווה ל-4. אז התשובה שלילית, אני לא עושה ריטרן. אז אני הולך לפה. כאן אומרים לי ריטרן, אני לא רוצה לכתוב את המילה ריטרן כדי שלא להתפוצץ. כאן אומרים לי תחזיר, אז אני אעשה להחזיר. אני רוצה להחזיר. N כפול, מה זה N? 4 כפול F של N מינוס 1. מה זה N? 4. 4 פחות 1, 3. 3. אוקיי? קראתי ל-F 3? נפתח עולם חדש. אוקיי, זה החלון הראשון שנפתח. בתוך החלון הזה נפתח חלון חדש. בעולם הזה, בחלון הזה שנפתח, אני לא סוגר אותו כי אני לא יודע מתי הוא יסגר, N שווה ל-3. כשהעולם הזה ייגמר וכל הצאצאים שלו ייגמרו, הוא ייעלם. במקומו אני מקווה שיופיע 6. למה 6? כי 3 עצרת זה 6. ואז 4 יוכפל במקום כל מה שהחליף את החלון הזה של 6, וזה יחזיר 24. זה מה שאני רוצה שיקרה. N שווה ל-3, אז אני שואל, if N שווה ל-0, לא, אז return, תחזיר, N, מה זה N? 3, בחלון הזה 3, אין לי חלון אחר. 3 כפול F של 3 פחות 1, 3 פחות 1 זה 2. אוקיי, פתחתי חלון חדש. בעולם הזה N שווה ל-2. אוקיי? אתם רואים את המחסנית בדמיון? זה המחסנית בעצם. כל חלון יושב על החלון הקודם. כל הסביבת עבודה כאילו במחסנית. אוקיי, N שווה ל-2. האם N שווה ל-0? לא. אז תחזיר 2 כפול F של 1. נפתח חלון. N שווה ל-1. האם N שווה ל-0? לא. N לא שווה ל-0, אז תחזיר 1 כפול F של 0. זה האייקון, הנה פתחתי חלון. N שווה ל-0? כן. אז N שווה ל-0, אז תחזיר 0. צחוק. תחזיר 1. אז כל הדבר הזה מתחלף והופך להיות 1. 1 כפול 1, זה מחזיר 1, כן? 1 כפול 1, 1 כפול 1, זה אחד. אז החלון הזה נסגר ומחזיר אחד. 2 כפול 1, אני אומר return, החלון הזה נסגר ומחזירים 2. 3 כפול, כל החלון הזה נעלם, במקומו פוק, מופיע 2. 3 כפול 2, 6.
כל החלון הזה נעלם. ו-2 כפול 3, 6. 4 כפול, כל החלון הזה נעלם, אמרנו, במקומו הופיע 6. 4 כפול 6, 24. אז כל החלון הזה נעלם, כל החלון שלנו נעלם ומחזיר לעולם החיצוני 24. אוקיי, אז כל זה נעלם, במקומו מופיע 24, ואולי הדבר הזה הוא חלק מרקורסיה אחרת, אולי מישהו באמצע ביטוי כתב את זה, לא צריך להביל אותנו. אתם רואים טלוויזיה שבתוך הטלוויזיה וכן הלאה, ההתנהגות כאן התנהגות קווית. בנקודת הזמן הזאת, בדמיון שלי ראיתי נייר על נייר על נייר, ואני בנייר העליון, ראיתי מחסנית של ניירות, זה הנייר העליון. כתב, ציירתי אותו קצת יותר קטן כדי שלא יסתיר לי את הניירות האחרות, אבל האמת היא שהוא מסתיר לי אותם. אני לא רואה מה קורה בניירות האחרות, אני רואה רק בנייר הזה. מה קורה? אוקיי? ואני חושב שהתמונה הציורית מבהירה יותר טוב את התהליך שבה האינדוקציה מתפתחת, ואת הנושא הזה של סביבת העבודה. סביבת העבודה של F2 זה זה, של F1 זה זה, של F0 זה זה, בסביבת העבודה שלי, אני רואה רק את המשתנים שלי. לא רואה את המשתנים של סביבת העבודה של מישהו אחר, נקודה. חוץ מאשר, סליחה, המשתנים של M external. External זה המסך החיצוני של הזה, זה external. External אני רואה. אני יכול לשנות, אני יכול לזה, external. וסטטיק. סטטיק גם חי לעולמים, לא נכנס למחסנית. כל הדברים האחרים נכנסים, צריכים להיכנס למחסנית, מטבע צורת העבודה של פונקציות בשפה האלית הספציפית וברוב השפות האליות האחרות. אוקיי, אז זה הגישה של החלונות, אני רואה את התמונה של זה. מה אנחנו רוצים עכשיו לראות? בגישה של הדומינו. נחזור רגע אחד לגישה של הדומינו. בגישה של הדומינו, זה הדומינו הראשון, זה הדומינו השני, וכן הלאה. אז 0 עצרת זה 1, 1 עצרת זה 1, 2 עצרת זה 2, 3 עצרת זה 6, 4 עצרת זה 24 וכן הלאה. אוקיי, זה מה שכל אחד דומינו עושה. זאת אומרת, כשזה ידע מה זה 1, זה ידע שהוא 1. כשזה ידע שהוא 1, זה ידע שהוא 2. כשזה ידע שהוא 2, זה ידע שהוא 6. כשזה ידע שהוא 6, זה יודע שהוא 24, אבל מאיפה הם יודעים? הם ידעו את זה סתם? איך זה התחיל העסק? כמו דומינו? לא בדיוק. הדומינו 4 אמר לדומינו שמימינו, תעשה לי טובה, תגיד לי כמה זה 3 עצרת. זה אמר לו רק רגע, הוא לא הפיל אותו ישר, אמר לו רק רגע. אמר לזה שלפניו, תגיד לי כמה זה 2 עצרת מחכים לי. וככה האינפורמציה עברה, וזרם של הודעות הגיע מפה לאפס. ואפס אמר, אני יודע. אתם תלויים בי, נכון? כולם תלויים בבסיס האינדוקציה. אתם תלויים בי, עכשיו אני יודע את התשובה, התשובה היא 1. ורק עכשיו התחילה האינדוקציה מבחינה מעשית. רק עכשיו התחיל התהליך של נפילה של דומינו אחרי דומינו. אבל זה שונה קצת מבחינה אינטואיטיבית בין רקורסיה ואינדוקציה. זה אמר לעצמו, מבחינת אינדוקציה נכון, אני יודע שאם אתה תגיד לי כמה זה 3 עצרת, על פי הנחת האינדוקציה אני יודע כמה זה 4 עצרת. אבל אתה תגיד לי בעתיד, ואני לא יודע את זה מעבר. אני מחכה. יש זמן. נו, הבאת? אני מחכה. ובזמן שבדומינו אמר, הכנתי את הבסיס של האינדוקציה לפני המשחק, ואז המשכתי הלאה. אני יכול לעשות מימוש במרכאות אינדוקטיבי לתהליך של הרקורסיה הזה בשיטה הזאת. בוא נתן לאפס עצרת את הערך שלו, ואחרי שנדע את הערך שלו, אחרי שנפיל אותו, שיפיל את אחד. אחרי שיפיל, שיפיל את שתיים, שילך לפי הסדר. למה לבקש מסרים? תעשה לי טובה, תגלה לי משהו ואני מחכה. וככה המון המון לוחות שח יושבים בכיס ומחכים שהמשחק הראשון יתקיים. כדי שאני אוכל לרוקן את כל העסק הזה. נתחיל מההתחלה, נשחק ישר עם זה שרוצה לשחק ראשון. זאת אומרת, אני עכשיו אגדיר לי מערך באורך N, נניח, int, בלה בלה בלה, for, N שווה, N קטן שווה 0, סליחה, ההתחול שלי, A של 0, בסיס האינדוקציה, זה 1, אוקיי? זה הבסיס. עכשיו לולה החל מ-1, זאת אומרת, הבסיס נתתי, עכשיו אני רוצה להפיל את 1 ולהפיל את 2 וכן הלאה. N שווה 1, N קטן מ-N, פלוס פלוס N, נרץ על כל ה-N'ים, A של N, אני כותב את נוסחת הרגסיגה הרגילה, מתקבל על ידי האיבר הקודם, אחרי הכפלה ב-N.
מה עשיתי פה? כאן אמרתי בלי טובות, בלי הודעות, בלי לעשות מסרים. תפיל את הראשון, ואחרי שיפלת את הראשון, שהראשון יפיל את השני, ואחרי שיפלת את השני, השני יפיל את השלישי, ואחר כך השלישי יפיל את הרביעי, ובלי הודעות. זאת אומרת, הבסיס של האינדוקציה היה מוכן, הבסיס של הבניין היה מוכן, לפני שהלכתי לקומה האחרונה שלו. ולא אמרתי בקומה האחרונה, תבנו לי קומות מתחתיי, ורק אז תקימו אותי. אמרתי הפוך, תקימו את הקומה הראשונה. ותמשיכו את הבניין מלמטה למעלה. ולא, על ידי הודעות מאלוהים, תבנו לי בבקשה מגדל בבל, אני מחכה שם. לא לחכות, לא להעביר מסרים, לבנות הכל מהבסיס. וזה יכול לעזור לפעמים. למשל, מה אני מרוויח פה שלא היה לי קודם? אם אתה תגיד לי כמה זה אין עצרת, ואחר כך תבקש ממני כמה זה אין חצי עצרת, ואחר כך תבקש ממני כמה זה אין רבע עצרת, ואחר כך תבקש ממני כמה 17 עצרת, וכמה זה 20 עצרת, הכל יושב במערך. למה? עשיתי זמן הכנה, סיבוכיות זמן, אין, סיבוכיות מקום, אין, זה כמו קודם, אבל זה כבר הכנה. ועכשיו אני יכול כל שאילתה, כמה זה 7 עצרת, לענות באורדר אחד. כמה זה מיליון עצרת, כמובן אין לי מיליון עצרת במחשב הזה, לא, לא, אין קטן. סליחה, הכנה זה הכנת כל העינים, אבל בסדר. אוקיי, הסיבוכיות של הרקורסיה שעשינו, מה הייתה? כמה זמן לקח הרקורסיה? ברור שתטא של N, אבל כמה מקום? בואו נלך ללוח מספר 2 ונסתכל מה אנחנו רואים פה, רואים מערך? לא, אין מערך. אז למה שזיכרון המקום לא יהיה אורדר אחד? בגלל שאנחנו כבר יודעים שהמימוש נעשה על ידי מחסנית, והמחסנית דורשת אין מקומות במקרה של הבעיה הזאת. למרות שאין פה מערך, סיבוכיות המקום היא אומגה N. מה היתרון של הדרך הזאת על הדרך השנייה? למשל, שכאן אני לא צריך לדעת חסם עליון לאורך. למשל, שקל לי לכתוב את התוכנית הזאת יותר מאשר לכתוב for loop. אולי. אני לא יודע מה ההבדל. אם המערך מטריד אותך ואתה לא רוצה הכנה, נחזור ללוח 4. תמחוק את המערך, זה לא מערך. תמחוק. מי צריך מערך? אתה רוצה לחשב את אין עצרת? אין בעיה. A מקבל לך התחלתי אחד, תעשה אין צעדים, ותכפיל את A והאיבר הבא בתור במשחק. אתה לא צריך מערך, אם כל מה שאתה רוצה זה שאילתה אחת. אז אתה יכול לחסוך בשיטה הזאת את הזמן, את המקום, מתטא N, אתה יכול להעביר את זה לאורדר אחד. בינינו לבין עצמנו, זיכרון של N עצרת, זאת אומרת, כמה יכול להיות N במחשב בשביל N עצרת? 20? זה לא הבעיה באמת, בבעיה הזאת, אבל הכוונה באופן כללי. בוא נראה מצבים שהם יכולים להיות חמורים מאוד אם אתה מממש ברקורסיה. נסתכל על לוח מספר 1 עוד פעם, ונסתכל על הדוגמה של פיבונאצ'י. איזה נוסחה קלה, איזה נוסחה פשוטה. בסיס האינדוקציה 1, צעד האינדוקציה נובע מבסיס האינדוקציה במשהו פשוט כזה. הנה אני הולך לכתוב לוח מספר 2 את המימוש. בסיס האינדוקציה עבור N קטן שווה מ-1, תחזיר 1. צעד האינדוקציה, תחזיר את סכום שתי הקודמים. אתה רוצה לחשב את Fn? תחשב את Fn מינוס 1, תחשב את Fn מינוס 2, ותחזיר את הסכום שלהם. העתקתי. וכאן עשיתי משהו מסוכן. ההוכחה של זה באינדוקציה היא אותו דבר. בהנחת האינדוקציה, שזה מחזיר פיבונאצ'י N-1, וזה מחזיר פיבונאצ'י N-2, אני עומד בהגדרה של פיבונאצ'י, שאיבר שווה לסכום שתי הקודמים שלו. אוקיי, אז באינדוקציה גמרתי, הוכחה נגמרה. מה צריך? לא צריך להגיד להם, בסיס האינדוקציה שני הראשונים, נתתי אותו, 0 ו-1. אתה לא אוהב ככה, אז אני אכתוב את זה, if N שווה 0, or n שווה 1,
ריטיין אחד, ככה תראה את הבסיס יותר טוב. בסדר? אבל הבסיס שני איברים הראשונים ישנם. אבל עכשיו בוא נלך לגישת הדומינו. אני עומד פה ואני אומר, שתיכם, אני מחכה עד שתחזירו לי את התשובה ל-N-1. זאת אומרת, אני לא אומר שתיכם כי הם לא שומעים. אני אומר, אתה תן לי תשובה בבקשה כמה זה הדומינו שלפניי. תגיד לי כמה זה N-1 עצרת, והדומינו שלפני, תגיד לי כמה זה N-2 עצרת. או אני אגיד את זה אחר כך, אני לא אומר את זה בסדר כזה, אני לא אומר להם את זה בבת אחת, אני לא אומר את זה במקביל. עכשיו הוא הדומינו הבא, אומר לדומינו שלפניו, תן לי את N-1 עצרת. כבר ביקשו ממנו פעמיים לתת את N-1 עצרת. הוא לא יודע שביקשו ממנו פעם. הוא לא יודע שיבקשו ממנו אחר כך. הוא מבזבז את הזמן, בואו נראה כמה הזמן הזה מסוכן. אני לא רוצה לצייר את הגישת החלונות פה, פשוט אתם יכולים לעשות את זה לבד, פשוט תקבלו משהו כמו פרצוף רקורסיבי, עין שמאל, עין ימין, אני אעשה את זה בגישה של עץ. זה אותו דבר. אני רוצה לחשב את F של 6. אני עכשיו מפתח את עץ הקריאה. F של 6 קורא ל-F של 5, ואחר כך בסלב יותר מאוחר יקרא ל-F של 4. F של 5 קורא ל-F של 4, בשלב יותר מאוחר יקרא ל-F 3. F של 4 יקרא ל-F של 3, ובשלב יותר מאוחר יקרא ל-F של 2. F של 3 יקרא ל-F של 2, ובשלב יותר מאוחר יקרא ל-F של 1. F של 2 יקרא ל-F של 1, ובשלב יותר מאוחר יקרא ל-F של 0. אוקיי? עכשיו הגעתי לפה. כל האלה עוד לא הגעתי אליהם, אני רק מצייר אותם שנראה את התמונה. כרגע הגעתי לפה. F של 1 זה בסיס האינדוקציה. מה מחזיר בסיס האינדוקציה? 1. אז אני עושה כאן חץ ומחזיר 1. הוא קורא לבין השני F של 0. F של 0 זה בסיס האינדוקציה. מחזיר 1. 1 ועוד 1 זה מה שעושה השני איתם עם התשובות שלו, ומחזיר 2. בסדר? עכשיו זה, אני קורא ל-F של 1, F של 1 הולך, מחשב, בסיס האינדוקציה, מחזיר 1. 2 ועוד 1, 3. F של 2 אני הולך לקרוא לו. רגע, אבל F של 2 אני זוכר שקראנו לו. כשאני אומר אני זוכר, זה לא אני המחשב. זה אני בן אדם, שיש לי חוץ מהזיכרון של המחסנית עוד זיכרון. אבל המחשב לא זוכר, והוא מתחיל לפתח את כל מה שהיה פה מחדש, כדי לגלות שזה מחזיר 2. אוקיי? ואז 3 ועוד 2, F4 יחזיר 5. F5, סוף כל סוף קיבל את האיבר החמישי בפיבונאצ'י, את האיבר הרביעי, סליחה. עכשיו הוא רוצה את האיבר השלישי. הוא אומר, תן לי פיבונאצ'י של 3. הוא לא מודע לזה, פיבונאצ'י של 3, שפעם את הפרח הזה פיתחנו. אז הנה, עכשיו הוא הולך ומפתח אותו מחדש, כדי להחזיר את מה שכאן יחזיר. בדיוק את אותו דבר, שום דבר לא השתנה. הוא יחזיר 3. 5 ועוד 3, 8. זה מחזיר 8. F של 6 אמר, אוקיי, פיבונאצ'י 5 אני יודע, זה 8. אני רוצה עכשיו, בוא נסתכל על לוח 2, על לוח 1, פיבונאצ'י 5, 0, 1, 2, 3. מה עשיתי? כן, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 8. החזרתי את 8. עכשיו, בדרך חישבתי גם את 5, אבל לא זוכר את זה. אני הולך לקרוא עוד פעם ל-F של 4. F של 4 זה כל הסיפור הזה. את כל אשכול הענבים הזה אני הולך לפתח מחדש. ואחרי שאני אגמור לפתח את אשכול הענבים הזה, אני אקבל כמובן 5. אין סיבה שאני לא אקבל משהו אחר. ורק עכשיו אני יכול להחזיר 13 למי שקרא לי. F של 6 זה אכן 13. שכחתי להגיד לכם שאני רציתי בעצם להריץ את F של 7, שמריץ את F של 6, ואחר כך מבקש את F5, אבל את F של 5 כבר עשינו, אז זה יעשה את הכל מחדש. שימו לב כמה עבודה אנחנו עושים מיותרת. אז מישהו יכול להגיד, אז מה? אז מיותרת, מה קרה? בואו נעשה חישוב של סיבוכיות זמן של מה שקורה פה.
כי עוד רגע אני אראה לכם שאפשר לעשות את זה בזמן לינארי. גם הגיוני שאני יכול לעשות את זה בזמן לינארי בשיטת האינדוקציה הרגילה, שאני מכין את הבסיס כמו שצריך. אני אבנה את הקומה הראשונה, אבנה את הקומה השנייה, קומה השלישית על סמך שתי הקומות, קומה רביעית באורדר אחד על סמך שתי הקומות, קומה N מסתמכת באורדר אחד זמן על סמך שתי הקומות שקודמות, כך שבזמן אחד פר יחידת התקדמות אני יכול להגיע ל-N. זאת אומרת, בזמן N אני יכול לחשב הכל. בואו נראה כמה זמן אנחנו חושבים פה. ונראה לכם שזה אקספוננציאלי. אז ניתוח הזמן. ניתוח הזמן, יש לי 9 דקות על הוידאו. נעשה בשתי אופנים. T של N, זמן החישוב. ל-N. אני רוצה לחשב את הפונקציה T של N. T של N זה כמה זמן, כמה צעדי מחשב, כפונקציה של N, לוקח לחשב את האיבר ה-N בפיבונאצ'י בשיטה הזאת. אז הנה זה כתוב פה. אני מריץ קונסטנטה של דברים, שואל if וכן הלאה, הולך לפה, קורא לפונקציה עם N מינוס 1, כמה זמן זה לוקח? כמה זמן לוקח לפתח את Fn מינוס 1? T של N מינוס 1. ועוד כמה זמן לוקח לפתח את זה? T של N מינוס 2. ועוד כל מיני שטויות, קונסטנטה, עוד אורדר אחד, זה לפחות הזמן שאני צריך בשביל T של N. כמה זה T של 0 ו-T של 1? הם לפחות 1. מה אני רואה פה? שסדרת הזמן היא גרועה לפחות כמו סדרת פיבונאצ'י. כי היא כתובה בצורת סדרת פיבונאצ'י. אמרתי שאיבר גדול שווה מסכום שתי הקודמים שלו. אז הסדרה הזאת יותר, מתרוממת יותר מהר מאשר פיבונאצ'י לפחות. זאת אומרת, זמן המחשב הוא כמו פיבונאצ'י. בואו נחזור ללוח מספר 1, שבו רצינו לעשות את הנוסחה הסגורה של פיבונאצ'י, והתעצלתי לכתוב אותה, אבל אמרתי שהיא אקספוננציאלית. זאת אומרת, זמן המחשב הוא אקספוננציאלי. זאת אומרת, אם האיבר, אבל אני כאן אומר אפילו שיותר מאשר, הזמן המחשב הוא הזמן שלפחות כמו האיבר בפיבונאצ'י. שימו לב, האיבר 21, האיבר, נניח שאני רוצה לחשב משהו שהערך שלו מיליון, כמה צעדי מחשב אני אעשה שם? לפחות מיליון צעדי מחשב. זאת אומרת, אני לא לחשב האיבר, מספר הצעדים הוא לפחות כמו גודל האיבר. אופס, אבל זה יכלתי לראות את זה מיד על ידי התמונה של העץ. תסתכלו רגע על העץ. לוח 3. לוח 3. נסתכל על העץ, ואנחנו רואים איך המספר 8 התקבל. איך הוא התקבל 8? משקל ועוד שקל ועוד שקל ועוד שקל. משקלים בודדים. מאחד ועוד אחד ועוד אחד. זאת אומרת, 8 הצטבר בזכות אחד עם בודדים. בשביל 8 הזה עשיתי 8 קריאות. בשביל ה-13 הזה אני צריך לפחות 13 קריאות. בשביל, אם הפונקציה מחזירה מיליון, היא מקבלת את המיליון הזה מאחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד מיליון פעמים. לא משנה באיזה סדר, אבל מיליון פעמים. זמן המחשב אם ככה, או לפחות כמו פיבונאצ'י והוא קטסטרופה. לקודד את זה בשיטה כזאת, בשיטה רקורסיבית, בלי זהירות, שמה אתה מחשב דברים פעמיים, יכול להוביל אותך לאובדן זמן מחשב שעלול להיות קריטי. איך בכל זאת כדאי לקודד את זה? לא ברקורסיה. רגע, אבל נתת נכון את נוסחה רקורסיבית. בסדר, אני לא רוצה לראות אותה בצורה נוסחה רקורסיבית, אני רואה אותה בצורה של נוסחה אינדוקטיבית. אני רוצה אבל לבנות את הדומינו מהבסיס בלי הודעות. כי בהודעות יש סיכוי שאני לא אזכור שביקשו ממני כבר את הבקשה הזאת קודם. אז אני הולך ללוח ששם אני מממש. A, 0, יקבל, כמו ש-A, 1 יקבל, יקבל 1, נכון? זה הבסיס. בניתי את שתי הקומות הראשונות של הבניין. על סמך זה אני יכול לבנות את הקומות הבאות. פור. I, סליחה, N, מתחיל מ-2. כי את אחד כבר יש לי. N קטן מ-N. פלוס פלוס N. ואני מעתיק את הנוסחה של פיבונאצ'י. מה הנוסחה? A, האיבר ה-N, שווה לסכום שני האיברים הקודמים. בניתי לי את הבסיס של הבניין כמו שצריך, ועכשיו
סיבוכיות זמן הפכה להיות תטא של n, ולא חס וחלילה אקספוננציאלית. מקום כמו קודם, גם מקום תטא של n. אם זה מפריע למישהו, כולנו יודעים שאפשר לחסוך את זה. למה? כי כל איבר תלוי רק בשתי הקומות אל מתחתיו. אז אני לא צריך לזכור את הקומות האחרות. אני צריך לזכור רק שלוש דברים. אז תזכור לך, יהיה לך שלוש תאים, A, B ו-C. אוקיי? מ-A ו-B אתה תגלה את C על ידי סכום, ותעשה שיפט אחד, שיפט רגיסטר. תחשב, תעשה שיפט רגיסטר, וזהו. זאת אומרת, אני יכול לחסוך את הזמן הזה לאורדר אחד, שוב, זאת לא הבעיה שלי. מה שכן הבעיה שלי זה המימוש שעלה לנו זמן אקספוננציאלי בגלל סיבה אחת. לא הייתה בדיקה מסודרת של דברים שחושבו פעם. ואת הדקות האחרונות שנשאר לי, 4 דקות, אוי ווי. אני אגיד מילה אחת, לא, אני לא אגיד מילה אחת. 4 דקות אפשר לעשות כלום. סוף.